שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב יגאל מיגאל סמטוס, והיום אני מביא לכם את הדמות של בוטש. נחזור אחרי פרסומות. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב איגל מאיגל סמטוס, והיום יש לי פה עוד להיט של אילנית. ושוב אני רוצה להודות לאלי מאילנית שיווק צעצועים, אשר עזר לי להשיג את הדמות הזאת לצורך סיקור עבורכם. אז מה הבאתי לכם היום? היום אני מביא לכם דמות הכי אהוב עליי בסרט מבחינת העיצוב. אני מביא לכם את בוטש מהסרט The Good Dinosaur, הדינוזאור הטוב, סרט אגב שאני מאוד מאוד אהבתי. אז אנחנו רואים פה אריזה פתוחה, זה אומר שהדמות הזאת היא מיועדת יותר לילדים מאשר לאספנים, וכתוב לנו פה שאפשר בעצם לעשות לו כל מיני פוזות, ושהלסת שלו יכולה בעצם לעשות נשיכה, שזה מאוד מגניב. בעיצוב פה אנחנו גם רואים את הדמות פה, ורואים את ארלו וספוט ביחד. פה אנחנו יכולים לראות את הילדים שלו פה למטה, ומאחור אנחנו יכולים לראות איך הוא ייראה מחוץ לאריזה, וכמובן איזה דמויות נוספות יש מתוך הסרט הזה. אז טוב חברים, בואו נפתח את האריזה ונמשיך בסיקור. להלן בוטש מחוץ לאריזה, ויש לה ביניים קטן בתוך האריזה למטה היה בעצם את הזנב שלו, שאותו צריך להלביש, אבל ברגע שמלבישים כבר בטח אי אפשר יהיה להוריד אותו, אז החלטתי לעשות את זה מול המצלמה. זה לא סיפור גדול, פשוט מכניסים את זה פלימה, קצת לוחצים, וזהו, היה קליק. ועכשיו זה יושב, ועכשיו זה גם מייצב לנו את הדמות שלא נופלת יותר קדימה. עכשיו, מי ששואל איך הפלסטר הזה הופיע, אז בזמן שהוצאתי אותו מהאריזה, את האמת קצת חתכתי את עצמי. קורה גם למבוגרים, אין מה לעשות, צריך להיזהר עם הדברים האלה. טוב חברים, כמה מילים על הדמות. אנחנו פגשנו את בוטש כמובן בסרט הדינוזאור הטוב, כשבהתחלה במראה הראשוני הוא היה נורא מפחיד וחשבנו שהוא רע, אבל התברר שהוא לוחם ותיק, צייד ותיק, אבא מצוין. אז באמת כל מה שחשבנו על טירקסים בסרט הזה הם עשו בעצם הפוך. בואו נסתכל עליו מקרוב, ואני מאוד אוהב את הבעת פנים הזאת, זה מאוד מאוד מזכיר לי אותו כזה בסרט. יש לו עיניים קטנות כאלה כאילו הוא כבר לא רואה טוב, ויש לו כמובן את הצלקות המדהימות פה על הפנים, כנראה שהוא חטף ביס או שריטה מדינוזאור אחר, שזה מאוד מאוד נחמד. ומה שאני מאוד אוהב כמובן זה את הצביעה של השיניים הצהובות, זה כבר השיניים שעבר עליהם מה שנקרא, ובפנים יש לנו לשון וצביעה ורודה כזאת כאילו שזה בתוך הפה. גם פה יש עוד כמה צלקות לא צבועות כאלה, צלקות אבל שמפוסלות, וזה מאוד מאוד יפה. קיצור, הפה שלו כזה מרובה, הוא אמור להיות מישהו נורא נורא חזק. עכשיו, לטירקסים, כפי שאנחנו יודעים, יש ידיים קטנות בעצם, גוף בינוני וראש ענק, והם ממש הדגישו את זה עוד יותר בסרט המצויר. אנחנו יכולים לראות את כל הקמטים שיש לו על הגב, ואת הצביעה של הנקודות הצהובות האלה על הרגליים שלו, אוקיי? ואת זה אנחנו יכולים לראות משני הצדדים, ובעצם זה ממשיך לזנב שלו, שזה מאוד מאוד יפה. מבחינת יכולות התנועה, יש לו את הלסת שאפשר לפתוח אותה ולסגור אותה, שזה מאוד מגניב, כי ראינו איך הוא נתן לי ביס בעצם. שזה ממש ממש נחמד, זה נסגר כמו שצריך, ואני אוהב שהשן הזאת נכנסת פה למקום המיועד לכך. הידיים יכולות לעלות ולרדת למטה, וזהו פחות או יותר. הרגליים גם הולכות קדימה ואחורה, הזנב אי אפשר לסובב אותו. עכשיו, בגלל שאפשר לשחק ככה עם הרגליים, אני יכול לייצב אותו איך שבא לי, קצת יותר לגובה, קצת יותר למטה. אוקיי, הזנב די מאזן את העניינים פה, צריך טיפה לשחק עם זה כמובן, אבל עדיין אפשר די לייצב אותו איך שאנחנו נרצה. אני עדיין מתפלא מכל הפיסול הזה שיש לו פה, שמתי לב פה לעוד שלוש צלקות מאוד מאוד יפות שלא ראיתי בהתחלה. זה ממש ממש מוסיף לדמות הזאת ולמה שהוא אמור לייצג. הבחורצ'יק לא קטן, או אפילו די גבוה הייתי אומר, גובהו עם הראש עובר את השמונה אינץ', שזה ממש מגניב. ואורכו, וואו, אפילו אין לסרגל מספיק ארוך, זה בערך 13 אינץ', או דמות באמת באמת גדולה ויחסית ארוכה. וכמובן ברור שאנחנו חייבים להשוות אותו לארלו. עכשיו, לדעתי ארלו הזה שייך לגל של הדמויות היותר קטנות, זאת אומרת יש גם את בוטש שם אבל יותר קטן, כי זה היה באריזה מהאריזות הסגורות, אבל עדיין לדעתי היחס ביניהם הוא פשוט נהדר, כי ככה זה אמור להיות, ממש ממש נחמד. והנה כמובן לאיירון מן מרק 43 מדידה שלי, אנחנו יכולים לראות עד כמה בעצם בוטש יותר גדול ממנו. די נחמד אגב להשוות אותו גם לאינדומינוס רקס מתוך הסרט ג'ראסיק וורלד.
לסיכום, חבר'ה, אני מאוד אוהב את הדמות הזאת. אני חושב שהדמות הזאת היא כמובן יותר צעצוע, זה מיועד יותר לילדים ולא לאספנים. ומה שאני מאוד אהבתי, שבאמת הם לקחו איך שזה אמור להיות בסרט, ויצבו את זה בצורה ממש ממש יפה, והביאו לנו את זה בצורה דמות. וכמו שאני תמיד אומר, לעשות דמויות על בסיס של סרטים מצוירים, תמיד הרבה יותר קל ויותר יפה, כי יש מן הסתם פחות פרטים מאשר בעולם האמיתי, וזה כמובן מאוד מאוד מוסיף למה דמויות באמת יוצאות ברמה כל כך גבוהה. אז סך הכל אני אוהב את הצעצוע, אז אני חושב שיש לו אחלה גימיק עם הפה הנפתח והנסגר, באמת אפשר להכניס לו משהו לפה ולסגור, שזה ממש ממש נחמד לדעתי. ובכלל יש לנו מלא מלא ילדים שאוהבים לשחק עם דינוזאורים, אז פה תוסיף לזה מימד חדש, דינוזאור מתוך סרט, והוא גדול והוא מפחיד, שזה ממש ממש כיף לשחק איתו. וכמובן גם אספנים, למשל לי יש כמה דמויות מתוך הסרט הדינוזאור הטוב, אז בהחלט זה מתאים לשם, ואני מאוד שמח שיש לי את הדמות הזאת. אז גם אספנים יכולים ליהנות מהדמות הזאת, כי לדעתי הפירוט בו בהחלט מספק. אז זהו חברים, אני מאוד מקווה שנהייתם מהסיקור המשונן הזה. ואם כן, אני אשמח אם תשימו לי לייק, אחרת בעצם נצטרך לדבר עם בוג' שהוא יטפל בכם. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אני כמובן מזמין אתכם להירשם, וכך תמיד תהיו מותקנים בכל סיקור חדש שאני מוציא. אני גם מזכיר לכם שיש את הערוץ של הבת שלי סיגל, סיגל בארץ התרצועים, שאני מזמין אתכם להירשם גם לשם, בשביל הילדים היותר קטנים מבינתכם. כאן הייתכם יגאל מיגאל סמטס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא.